אולי, טוב, אז נתחיל. אז שלום לכולם. אהלן. ברוכים הבאים לחיפה טק טוקס. שמי רומן. אני מארגן את המפגשים האלו. את כל פעם שנייה שאנחנו עושים את זה במסגרת הקורונה, בזום. פעם שעברה זה עבד לא רע בכלל. אז אני חושב שאנחנו ננסה להמשיך במתכונת הזאת. זה גם מאפשר יותר אנשים להגיע. וכשנוכל לעזור לפעילות רגילה, אז נחזור. אז אנחנו, התוכנית שלנו היום היא, אני נותן איזושהי הקדמה קצרצרה של איפה אנחנו, מה אנחנו עושים, ואז ניתן לחיים להתפרע על ה-Automated Machine Learning, על ההרצאה. אז חיפה טק טוקס, אנחנו נפגשים בעיקר בימי שלישי, ניסינו שלישי השלישי של החודש, בערך בשנתיים האחרונות זה לא היה שלישי השלישי של החודש, אבל הסלוגן עדיין פה. אז מה זה חיפה טק טוקס? זה בעיקרון קהילה, קהילה בין הגדולות בארץ, הכי גדולה בצפון זה בטוח, הם קהילה טכנולוגית, והמטרה שלנו זה לאפשר לאנשים שחיים בצפון, גם למצוא עבודה בצפון, ולא למצוא לתל אביב לעבוד בתחום הטכנולוגיה, גם להכיר אנשים מהתחום, ובעיקר זאת, האג'נדה שלנו היא באמת להשאיר את הטלנט בצפון. ואנחנו עושים את זה בעזרת המיטאפים. אנחנו כן מאפשרים לאנשים לפרסם משרות וגם למצוא משרות, וזה היו כבר כמה תוצאות לא רעות. וגם בסוף אני אציג כמה משרות פניות. זאת במה פתוחה, אז אם מישהו פה רוצה לדבר, להציג משהו משהו מעניין שעובד עליו, איזשהו תחום מעניין בתחומי machine learning, software, front-end, כל דבר שהוא טכנולוגי. לא שומעים. לא שומעים? תן לי שנייה, אני אשים אוזנייה אולי. שומעים. לא, דווקא שומעים מצוין, כן. שומעים, אוקיי. שומעים טוב. אוקיי, אז אופן סטייג', אם יש פה מישהו שרוצה לדבר בכל תחום שהוא טכנולוגי, אנחנו דווקא מנסים להימנע מתחומים של מרקטינג, יזמות, זה ממש לגעת בתחומים הטכנולוגיים עצמם, אז אם מישהו פה רוצה, במה פתוחה, מוזמנים ליצור קשר, יהיה מייל בסוף. לא שומעים. טוב, אין לי דרך להגביר עוד. אולי ישמעו את חיים יותר טוב. שומעים מצוין. תודה, פרד. אז אלה הקבוצות שלנו, הפייסבוק פחות פעיל, פשוט כי אין לי כוח להם להפיץ לשם את המסרים. אז בעיקר אנחנו, כל המסרים מגיעים בקבוצת המיטאפ, מוזמנים להירשם. אני משער שגם קיבלתם את הזימון מכאן. עדכונים, לינקים, הכל מגיע מקבוצת המיטאפ, אז אני ממליץ בחום להצטרף, וגם להפיץ לחברים שידעו שיש לנו את הקבוצה הזאת. המיטאפ הבא עוד לא נקבע, פשוט כי עוד אין לנו אורח שירצה לדבר, אז אם מישהו רוצה, זה המייל שלי. אוהב שעשות ריפליי למיילים שיוצאים מקבוצת המיטאפ, ולהציע, ואנחנו נמצא תאריך ונקבע את המיטאפ הבא. כמו שאמרתי, אנחנו עוסקים במשרות בצפון, אז אני עובד בחברת שאטלפליי. היסטורית היא גם נותנת החסות למיטאפ, אנחנו מתארחים לרוב במשרדי שאטלפליי. ושאטלפליי עכשיו מגייסים הרבה אנשים בתחומים של גם דיבלופרס, גם דאטה סיינטיסט, אנשי מרקטינג, פרודקט מנג'רס, זה QR קוד שאפשר לסרוק אותו וזה יגיע ישר למייל שלי. או פשוט לכתוב ל-rlevin@shutterfly.com, הם תשלחו קורות חיים. הזדמנות מעולה בזמן הקורונה למצוא הזדמנות חדשה, אז אפשר לפנות עליה בכיף. חושב שזהו, אני סיימתי. חיים, הבמה שלך, אני עושה סטופ שייר ובהצלחה. תודה רבה. אז קודם כל, רומן, תודה שהזמנת אותי, ואני רוצה להגיד כל הכבוד על הארגון של המיטאפ הזה. זה מעניין, אני מניח שהיום חלק מהאנשים איתנו פה בוובינר הזה הם לא מחיפה, כן, יכול להיות שיש הרבה אנשים שמשתתפים פעם ראשונה, כן, אז ברוכים הבאים לכולם. לפני שאני מתחיל, אני רוצה לספר קצת עליי, כמו שאתם שומעים במבטא, במקור אני מברזיל, אני מריו דה ז'נרו, אני כמעט 30 שנה בארץ, למדתי בטכניון, משנת 95 אני בתעשיית ההייטק, בעיקר בחברות סטארט-אפ. אני תמיד אהבתי לעבוד בחברות סטארט-אפ.
אני הייתי חלק בשלושה אקזיטים, לא כמייסד, אבל כעובד, השתתפתי בשלושה אקזיטים. אני בעשר שנים האחרונות, מאז שהתחלתי לעבוד במעבדות יאו בחיפה, אני נכנסתי לתחום הזה של Machine Learning, כן, לפני זה הייתי בתחום של פיתוח תוכנה, הייתי ארכיטקט תוכנה, כן, אבל בעשר שנים האחרונות אני עוסק ב-Machine Learning, והיום אני, יש לי מיזם משלי, חברת סטארט-אפ בשם קשליק, בתחום של אינפלואנסר מרקטינג, אבל במקביל לזה אני גם יועץ בתחום ה-Machine Learning, ואת המצגת שאני אציג לכם היום, היא דווקא באה מהעבודה הזו שלי כיועץ, בחברה בשם פיריון, שאני עובד בה היום. אז אני אעשה פה שיתוף מסך. אתם תגידו לי. רומן, אתה צריך לאפשר לי לשתף את המסך, או להפוך אותי לחוסט. רגע, אני לא קיבלתי בקשה לשיתוף מסך, בוא נראה. אז אולי תהפוך אותי לחוסט. כן, פה נראה, ננסה. אוקיי, אתה החוסט. אוקיי, תודה. טוב, אז הנושא שלנו היום זה Automated Machine Learning, מה שנקרא Auto-ML. זה נושא מאוד מעניין. כן, נושא שאפילו הרבה אנשים שמוסקים בתחום של Machine Learning, הם לא התנסו בו, כן, אנשים לא יצא להם להתנסות בתחום הזה. אני בעצמי לא יכול להגיד שאני מומחה בתחום הזה. המצגת הזו היא תוצאה של עבודת מחקר שאני עשיתי במסגרת עבודה שלי בחברת פיריון, עם כמה תובנות, ואני רוצה לשתף אתכם מה שלמדתי. כן? עכשיו, המצגת הזו היא לא מיועדת לאנשים שהם מומחים בתחום ה-Machine Learning, כן? זה יותר ממש מבוא, כן, introduction, אבל אני מצפה מכם איזשהו ידע בסיסי של מה זה Machine Learning. אז בואו נתחיל. ואני אבקש מרומן שהוא יעקב אחרי הצ'אט, ואם יהיו שאלות באמצע, תעצרו אותי ואני אענה. אז אתם מוזמנים לשאול שאלות. טוב. אז קודם כל, המטרה של Automated Machine Learning זה לנסות לעשות אוטומציה לכל התהליך של Machine Learning, גם למצוא את האלגוריתם הכי מתאים כדי לפתור בעיה מסוימת, וגם למצוא את הפרמטרים הכי מתאימים לאלגוריתם הזה, וכל זה עם כמה שפחות צורך של Human Intervention, שהתהליך הזה ירוץ כמה שיותר באופן שהוא באמת אוטומטי. יש פה שתי תתי מטרות, כן, אחד מהם זה באמת להפוך את הקבוצות של Data Scientists ליותר פרודוקטיביות. כן, היום אנחנו יודעים שיש לנו איזושהי בעיה עם התפוקה של הצוותים של Data Science בחברות. כן, יש הרבה דברים שאנחנו רוצים לעשות, ואין מספיק כוח עבודה. אז בעזרת Automated Machine Learning אנחנו יכולים אולי להיות פרודוקטיביים יותר, וגם בעיה שקיימת היום בשוק, שזה קשה לגייס אנשים. כן, אפילו אם יש לנו את המשאבים ואנחנו רוצים לגייס אנשים בתחום, זה מאוד קשה למצוא אנשים מתאימים. כן, אז זה גם יכול לענות לזה. והתחום הזה של Automated Machine Learning הוא הפך להיות מאוד פופולרי בשנים האחרונות. אתם רואים פה פרסומת של מייקרוסופט, שהם משתמשים במונח דמוקרטיזציה של של artificial intelligence. כן, זה ברור שזה סוג של הגזמה, אבל באמת, הרעיון הזה שאם זה עובד, כאילו אם אנחנו יכולים לבנות מודלים באופן אוטומטי, אז במובן מסוים, אנחנו יכולים לתת לאנשים שהם לא data scientists לבנות מודלים ולקבל עדיין תוצאות טובות.
פה אתם רואים כמה דוגמאות של כתבות שיצאו בשנים האחרונות, גם על הנושא הזה של Automated Machine Learning, כן, אז סופטוור שלומד איך לשפר את עצמו, כן, ועשו מזה הרבה באז, כן, זה ממש הנושא מאוד חם, כן, ועדיין אני חושב שאנחנו רחוקים מאיפה שאנחנו היינו רוצים להיות, כן, אבל נראה על זה בהמשך. אז קודם כל, להזכיר לכם על התהליך של Machine Learning. כן, אנחנו מתחילים, כמובן, עם נתונים שאספנו. הדבר הראשון שצריכים לעשות זה לנקות את הנתונים האלה, כן, להוריד את הרעש. אחר יש איזשהו שלב של Feature Engineering, Feature Preprocessing, Feature Selection, שאנחנו בונים את הפיצ'ורים שיאפשרו לנו להפעיל את האלגוריתמים של הלמידה, כן? אנחנו נלמד מודלים מתאימים, כן? נעשה אופטימיזציה של הפרמטרים ונגיע לתוצאה. אז יש פה תהליך שלם של עבודה עם Machine Learning, שהרעיון של ה-AutoML זה לעשות אוטומציה לכל מה שנמצא בתוך המלבן הזה. כן? יש פה הרבה שלבים שהיום הם עבודה של ה-Data Scientist, והרעיון של ה-AutoML זה לעשות את זה הכל באופן אוטומטי. אוקיי. מה הקלט? כן? כשאנחנו מפעילים אלגוריתם של ה-AutoML, אנחנו צריכים להגדיר, קודם כל, מה הנתונים, כן, זה הדאטה סט שלנו, שכמו שאמרתי קודם, הוא יכול להיות במצב גולמי, בגלל שהמנוע של ה-AutoML אמור לטפל גם בניקיון של הנתונים, וגם בשלבים של Feature Selection ו-Feature Engineering, של הבחירה של הפיצ'ורים. אנחנו כמובן צריכים להגדיר את פונקציה מטרה, כן, מה אנחנו רוצים לעשות אופטימיזציה, והפרמטר השלישי, כן, שזה קלט בעצם, זה כמה אנחנו מוכנים לשלם. כן, והכוונה פה זה כמה אנחנו מוכנים לשלם בכסף או בזמן, כי בדרך כלל כמה שהמנוע הזה של ה-AutoML ירוץ יותר בזמן, הוא יגיע לתוצאות טובות יותר, כן, אז אנחנו צריכים לשחק עם הפרמטר הזה. כן, אנחנו צריכים לראות כמה אנחנו מוכנים לשלם כדי לעשות שיפור של התוצאות. כן, אנחנו נראה דוגמה קונקרטית בהמשך. כן. עכשיו בואו נדבר קצת על הנושא הזה של האופטימיזציה והטיונינג של הפרמטרים. כן, לכל אלגוריתם של Machine Learning יכולים להיות הרבה מאוד פרמטרים, ואנחנו נראה דוגמאות בהמשך. כן, ואני רוצה פה להביא לכם תוצאה של עבודת מחקר של מדען בשם אולסון, שהוא עשה ניסויים מאוד אינטנסיביים על מספר מאוד גדול של דאטה סטים שונים, כן, עם סוגים שונים של אלגוריתמים, והוא בדק ממש באופן ידני איך הפרמטרים של האלגוריתמים משפיעים על התוצאות. כאילו, השאלה המרכזית במחקר הזה שלו הייתה, האם באמת כדאי לנו להשקיע ולנסות לעשות אופטימיזציה לפרמטרים של האלגוריתמים. ואנחנו רואים בתוצאה שהוא קיבל, שבממוצע הוא הצליח לשפר את התוצאות בין 5-10% רק על ידי הטיונינג של הפרמטרים. זאת אומרת, הוא לא שיחק עם הפיצ'ורים, הוא לא עשה פיצ'ור אינג'ינירינג, הוא לא עשה פיצ'ור סלקשן, עם אותם פיצ'ורים בדיוק, אותו דאטה סט בדיוק, רק על ידי השינויים של הפרמטרים של האלגוריתם, כמו מספר איטרציות ועומק, דברים כאלה, הוא הצליח לשפר תוצאות בין 5-10%, ואז זה ברור שכדאי להשקיע בזה. כן? זה לא משהו שאנחנו יכולים לוותר עליו. חיים, שאלה? כן. החיפוש של הפרמטרים, כלומר, איזה פרמטרים נותנים את התוצאה הכי טובה?
הוא אוטומטי או שעשה את זה ידנית? מלווה לו ממש פרמטר פרמטר שנה למעלה למטה? אז זהו, אז במחקר הזה הוא השתמש בקונפיגורציות של פרמטרים, והוא ניסה עבור כל אחד מהאלגוריתמים קונפיגורציות שונות ובדק את התוצאות, כן? אז במחקר הזה הוא באמת בנה מראש קונפיגורציות של אלגוריתמים, לפי האלגוריתמים השונים שהוא בדק, כן? אבל אנחנו נראה שבאוטו-ML אנחנו מתייחסים לפרמטרים האלה כאיזשהו מרחב שאנחנו נטייל בו ונמצא לעשות אופטימיזציה, כן? אז זה בעיה של חיפוש במרחב. אני אדבר על זה בהמשך. פה יש איזשהו סלייד מהמצגת שלו, שהוא מראה באלגוריתמים שונים, אתם רואים פה דוגמאות של אלגוריתמים שונים, את הטווח של התוצאות שהוא קיבל. כן? לפעמים הוא קיבל טווחים די גדולים. לא נתעמק בזה. אני מביא לכם פה דוגמה של פרמטר. כן? באלגוריתמים סוג gradient descent, לדוגמה, יש פרמטר שהוא ה-learning rate. כן? זה בעצם, אפשר להתייחס לזה כגודל הקפיצה שאנחנו עושים בכל איטרציה. כן? התהליך של הלמידה מתבצע באיטרציות, ובכל איטרציה אנחנו עושים התקדמות מסוימת, ויש גודל הצד שאנחנו עושים. ובצד שמאל אתם רואים שאם ה-learning rate שלנו הוא מאוד קטן, אז ההתקדמות תהיה מאוד איטית. זאת אומרת שההתכנסות תהיה, זה ייקח לנו זמן להתכנס. באמצע אנחנו רואים learning rate יותר מתאים לבעיה, ואז במקרה הזה ההתכנסות יותר מהירה. כן? ובצד ימין אתם רואים בעצם מקרה שה-learning rate היה גבוה מדי, כן? אז בעצם האלגוריתם לא הצליח להתכנס, כן? אז הוא בעצם לא הצליח למצוא את הפתרון האופטימלי, הוא במקום להתכנס הוא יצא החוצה, כן? אז ה-learning rate זה דוגמה של פרמטר שאנחנו צריכים לנסות לעשות לו אופטימיזציה. וכמובן שה-learning rate הוא תלוי במרחב, כן, זה, בכל בעיה יש איזשהו מרחב שאנחנו מחפשים את האופטימיזציה, ותלוי במרחב ה-learning rate צריך להיות מתאים. אז מה שאתם רואים בתמונה הזו, זה צורה שקוראים לה saddle, כן, זה דומה למושב הזה ששמים מעל הסוס, וכמובן שבנקודה הזו אדומה, זה מאוד קשה לעשות איזושהי... מישהו רצה להגיד משהו? אוקיי, אז... אמרתי שקוראים לזה עוקף. אוקיי, תודה. תראים, אתם כבר תורמים לעברית שלי. בקיצור, אז בנקודה הזו, הדוגמה הספציפית, זה קשה לעשות התקדמות, לא משנה לאיזה כיוון אתה הולך, אתה לא עושה הרבה התקדמות, כשאתה מצליח לצאת מפה, אז אולי תהיה התקדמות מהירה יותר. אז זו דוגמה של איך המרחב הוא משפיע על ההתקדמות של האלגוריתם. אז איך עושים את זה? כן? איך אנחנו יכולים לנסות בצורה חכמה לחפש את הפרמטרים או את הערכים של הפרמטרים הטובים ביותר, כן? אז יש הרבה שיטות לעשות את זה, כן? שיטות לחפש ערכים של פרמטרים. אז בצד שמאל אתם רואים את שיטת הגריד, כן? בתוך הריבוע כל נקודה היא קומבינציה של פרמטרים, כן? אז אתם רואים בתוך הריבוע 9 קומבינציות של פרמטרים. הקו הירוק למעלה זה המרחב שאנחנו מחפשים בו, כן? ובדוגמה הזו יש פה פרמטר... אני לא שומע. אתם לא שומעים אותי? אולי יקרה משהו זמני? שומעים טוב, שומעים.
שומעים מצוין. אוקיי, אז יש פה, אז יש פה, אז יש פה תשע קומבינציות של פרמטרים, אבל יש פה איזשהו פרמטר שהוא לא רלוונטי, אז בעצם אנחנו נגענו רק לשלוש נקודות חשובות במרחב, כן? ובדוגמה בצד ימין, אתם רואים החיפוש האקראי, random search, כן? ופה אנחנו בוחרים קומבינציות של פרמטרים באופן אקראי, כן? לא בצורה מסודרת כמו בגריד, כן? ופה אנחנו מקבלים בדוגמה הזו איזשהו כיסוי יותר טוב של המרחב, כן? הכיסוי של המרחב זה הנקודות האלה שאתם רואים למעלה בקו הירוק, כן? אז בדוגמה הזו אנחנו, מה שאנחנו עושים זה לקבל כמה שיותר נקודות על הקו הירוק, ואז במקרה הזה החיפוש האקראי היה יותר מוצלח מהגריד, כן? וזה המצב בדרך כלל, כן? הגריד, אנחנו קובעים את הקומבינציות מראש. אבל ברור שיש דרכים יותר חכמות לעשות את זה, ואחד מהם זה מה שנקרא Bayesian Optimization. כדי להסביר Bayesian Optimization, אני מביא לכם דוגמה עכשיו, שהיא לא דווקא קשורה ל-AutoML, היא קשורה לעולם של ה-AB Testing. כן? אתם רואים פה שלושה כפתורים. כן? תחשבו על בעיה שיש לנו שלושה כפתורים, Buy Now, Purchase and Checkout. ואנחנו רוצים להחליט, בעזרת Machine Learning, איזה כפתור יותר טוב, איזה כפתור יותר מוצלח. אז הרעיון זה שבכל כפתור אנחנו מתחילים עם התפלגות מסוימת, שזו התפלגות שאתם רואים למעלה, כן, ההתפלגות בטא הזו, זו ההתפלגות ההתחלתית של כל הכפתורים. ואז בהתאם לקליקים שאנחנו מקבלים בכל כפתור, אנחנו מעדכנים את ההתפלגות, כן? אז המספרים האלה שאתם רואים בצד שמאל, זה כמה פעמים הכפתור הזה קיבל קליק, ובצד ימין, כמה פעמים הכפתור הזה הוצג ולא קיבל קליק, כן? אז ה-Buy Now קיבל 7 קליקים, אבל היו לו 3 impressions בלי קליק, כן? וה-Purchase היו לו 5 impressions בלי קליק. אז בהתאם לקליקים, אתם רואים את הקווים הצבעונים, שזה בעצם ההתפלגויות שהתעדכנו. כן? אז ה-Buy Now, הקו שלו, האדום, זז ימינה, וה-Purchase, הקו לו, זז שמאלה. כן? למה זה חשוב? הרעיון עכשיו זה שאנחנו צריכים שיש לנו איזשהו impression של הדף, שאנחנו צריכים לבחור אחד משלושת הכפתורים, אנחנו עכשיו הולכים להשתמש בהתפלגויות של כל אחד מהכפתורים, כדי להחליט איזה כפתור להציג. כן? אבל לא בצורה שאנחנו פוסלים כפתורים, כן? אנחנו צריכים לעשות פה איזשהו איזון בין מה שנקרא exploration ו-exploitation. כן? מה זאת אומרת? Exploration, אנחנו רוצים להמשיך לנסות את כל הכפתורים, ו-exploitation, אנחנו רוצים לתת עדיפות לכפתורים החזקים ביותר. אז ה-Buy Now הוא כפתור חזק, כן? הוא יותר מוצלח מאחרים, אז ההתפלגות שלו הלכה לכיוון של מספרים גבוהים יותר, היא הלכה ימינה, בסיר ה-X. אז כשאנחנו בוחנים באופן אקראי מההתפלגות של Buy Now, אנחנו בממוצע נקבל ערכים גבוהים יותר. ולגבי ה-Purchase, הוא כפתור פחות מוצלח, אז כשאנחנו בוחרים ההתפלגות שלו, בממוצע אנחנו נקבל ערכים נמוכים יותר. אז יוצא מזה שכל פעם שאנחנו צריכים לבחור כפתור, אנחנו בוחרים מההתפלגויות של כל אחד מהם איזשהו ערך, ואז הערך הכי גבוה מנצח. אז עדיין יש אפשרות שה-Purchase מנצח, כן? יש הסתברות מסוימת שאם אנחנו ניקח אחר ערך מהתפלגות של ה-Purchase, נקבל ערך יותר גבוה משל ה-Buy Now, אבל ברוב הסיכויים, ברוב המקרים ה-Buy Now...
אני לא בטוח שאני הצלחתי להסביר את זה לכולם, אבל השיטה הזו נקראת Thompson Sampling, כן? והמטרה שלה זה באופן הדרגתי, על ידי עדכון ההתפלגויות של כל אחד מהאפשרויות, לתת עדיפות לאפשרויות החזקות ביותר, ופחות עדיפות לאפשרויות החלשות ביותר. יש שאלות? אוקיי. אני הסבחת את זה אולי בצורה לא כל כך מדעית, אבל זה בכוונה כדי לנסות שזה יהיה מתאים לכולם. יש הערות או שאלות? לא, אני אמשיך. אוקיי. עכשיו, אותה שיטה של Bayesian Optimization, אנחנו יכולים להשתמש גם בבחירה של פרמטרים. כן? כמו שאנחנו השתמשנו בשיטה הזו לבחירה של הכפתור הכי מוצלח, אנחנו יכולים להשתמש באותה שיטה לבחירה של הפרמטרים הכי טובים, והרעיון זה שאנחנו משתמשים בהתפלגות הזו כדי לבחור את הערך של הפרמטר, כן? ובודקים את התוצאה, כן? האם זה שיפר את התוצאה של האלגוריתם, ובאופן אינטראטיבי אנחנו צריכים להתקרב או להתקרב לאיזשהו אופטימום. בוא נראה עכשיו איזושהי דוגמה מבחינת פרמטרים. כן, גם במקרה הזה אנחנו רוצים לעשות את הטרייד-אוף בין ה-exploration ל-exploitation. כן, exploration זה לחפש באזורים חדשים, כן, לחפש איפה שעוד לא חיפשנו, ו-exploitation זה להתמקד באותם אזורים שאנחנו יודעים שהם אזורים חזקים. כן, אז צריך לעשות את האיזון בין שני הדברים. פה יש אלגוריתם, אני לא אעבור על אלגוריתם, אנחנו נדלג על זה. אם אתם רוצים, המצגת נמצאת בסליידשאר. בואו נסתכל על הציור הזה. כן, בציור הזה יש שלושה שלבים, כן, שלוש איטרציות. למעלה זה איטרציה מספר 2, באמצע איטרציה מספר 3, ולמטה איטרציה מספר 4. עכשיו, אתם רואים בציור הזה, בכל אחד מהאיטרציות יש שני קווים. הקו העליון זה הפונקציה מטרה. כן? פה אנחנו מודדים את המטריקה שלנו. והקו התחתון, הירוק, זה הפונקציה שנקראת acquisition function, זה הפונקציה שעוזרת לנו להחליט איפה אנחנו מחפשים. כן? אנחנו צריכים למצוא את הנקודה האופטימלית, כן? בפונקציה מטרה, זה הנקודה הזו שאתם רואים אותה בצד ימין, כן, איפה ש... בצד ימין למעלה, זה הנקודה האופטימלית שאנחנו לא מכירים אותה. אנחנו מתחילים באיטרציה העליונה עם איזשהו observation חדש, כן, עושים את observation בפונקציה מטרה, כאילו אנחנו בודקים ערך מסוים של x, כן, ואנחנו מעדכנים את הפונקציה של acquisition. אנחנו מעדכנים את הקו הירוק למטה. כל פעם שאנחנו עושים אובסרבציה חדשה, אנחנו מעדכנים את הפונקציה למטה. עדכנו את הפונקציה למטה, אנחנו צריכים למצוא עכשיו את המקסימום שלה, שזה המשולש האדום. אתם רואים את המשולש האדום? זה הנקודה הבאה שאנחנו הולכים לנסות באיטרציה הבאה. Okay? עכשיו, באיטרציה הבאה, באותו מקום שהיה המשולש האדום, כן, זה המקסימום של acquisition, אני עכשיו עושה אובסרבציה חדשה בפונקציה מטרה. יש לי ערך חדש, אני מעדכן את הפונקציה של acquisition. אני מעדכן את הקו הירוק, עוד פעם יש לי משולש אדום. המשולש האדום החדש בשלב האמצעי, זה עוד פעם המקסימום של ה-acquisition function. ועוד פעם אני בוחר בשלב הבא עוד נקודה אדומה, שזה observation החדש שלי,
וכך אני מתקדם. כן? אז, אז התהליך פה הוא תהליך איטרטיבי, שאני כל פעם דוגם את acquisition function עם הערך המקסימלי שלה, מחשב את הפונקציה מטרה באותו מקום, ומתקרב לאופטימום. יש שאלות? יש מימוש של האלגוריתם הזה באחת החבילות הקיימות? נכון, שאלה מצוינת. אז השיטה הזו היא השיטה של אחת מהחבילות שאני הולך לדבר עליה. קודם כל, פה יש איזושהי תמונה כללית של AutoML, כן? אני לא הולך להזכיר את רוב הדברים שנמצאים פה, אבל שתי הדברים שאני הולך לדבר היום, שהם יותר מעשים, אחד זה Auto-sklearn, והשני זה TPOT. אז בואו נתחיל עם Auto-sklearn, כן? אז קודם כל, זה open source, הוא מבוסס מעל ה-scikit-learn, ויש לו איזשהו פייפליין שהשאיפה שלו זה לטפל בכל, כן? הוא מטפל ב-missing values, הוא עושה עיבוד של הנתונים, הוא עושה כל ה-data preprocessing ומחשב פיצ'רים, כן? מנסה אלגוריתמים, מנסה פרמטרים של אלגוריתמים, את כל הפייפליין. כן? והדרך שהוא עושה את זה, בתשובה לשאלה ששאלת, זה בדיוק השימוש ב-Bayesian Optimization. כן? אז המנוע הזה הוא בעצם הופך כל דבר לפרמטר, כן? שאפשר לחפש, כן? ולעשות קומבינציות של הפרמטרים, ולבדוק את התוצאה של הקומבינציות האלה של פרמטרים. כן? אז בעצם במקרה של המנוע הזה, של Auto-sklearn, לא רק אנחנו בודקים פרמטרים של אלגוריתמים, אבל אלגוריתמים עצמם הופכים להיות פרמטרים, והשיטות השונות של Data Preprocessing גם כן הופכים להיות סוג של פרמטרים, ועל כל הקומבינציות האלה יחד אנחנו מחפשים במרחב. כן? אז פה אתם רואים תמונה של הפרמטרים שיש במנוע הזה, של Auto-sklearn. כן? אז אתם רואים בצד שמאל למעלה שיטות שונות של pre-processing, בצד ימין למעלה זה קלאסיפיירים שונים, שזה בעצם האלגוריתמים השונים, שלכל אלגוריתם יכולים להיות פרמטרים שונים. אתם רואים לדוגמה, ביד הבוסט יש לו פרמטר שנקרא learning rate, כמו שדיברנו קודם, ולמטה אתם רואים שיטות של data pre-processing. לדוגמה, יש לכם one-hot encoding. אז כל הדברים האלה זה כמו חלקים של לגו, שאנחנו יכולים להרכיב יחד, לבנות איזושהי קונפיגורציה ולנסות אותה. כן? אז יש פה המון קומבינציות אפשריות, ויש פה אתגר מאוד גדול עכשיו. כן, אתם מבינים פה את הפוטנציאל, אתם מבינים פה את הכוח, כן, של הקונספט הזה, של הרעיון הזה, של לעשות קומבינציות של כל דבר אפשרי, אבל איך עכשיו אנחנו מחפשים במרחב הזה של כל הקומבינציות? כן, ובכל חיפוש, כל איתרציה, אנחנו צריכים להפעיל את האלגוריתם ולבנות מודל ולבדוק תוצאות של מודל. אז אחד מהדברים שהם עשו, שאני חושב זה מאוד חכם, זה מה שנקרא meta-learning. מה זה meta-learning? הם לא מתחילים מאפס. כן? שאתה נותן למנוע איזשהו דאטה סט, הדבר הראשון שהוא בודק, זה האם התכונות של הדאטה סט הזה, הן דומות למשהו שהוא כבר קיים. כן? יש לו איזשהו דאטאבייס של כל מיני דאטה סטים שהוא כבר ראה בעבר, ואת הפתרונות האופטימליים שהוא מצא עבור הדאטה סטים האלה, ואז הוא לא צריך להתחיל מאפס. יש לו רמז. הוא אומר, אם הדאטה סט הזה הוא דומה למשהו שאני ראיתי קודם, אני אתחיל ממה שראיתי קודם. אני אתחיל מאותו פתרון שהשתמשתי
עם המקרה הקודם. כן, אני לא צריך להתחיל מ-0. אז זה הרעיון של המטה-לרנינג, כן? לא מתחילים מ-0. עוד משהו שהם עשו, שאני חושב, ממש נחמד, שזה ensemble selection. זאת אומרת שהפתרון שלהם זה לא אלגוריתם אחד, כן? שבסופו של דבר, כשאתה בונה את המודל, אתה צריך לבחור אלגוריתם כדי לבנות את המודל, נכון? או שזה יהיה random forest, או שזה יהיה logistic regression או משהו אחר. כן? הרעיון שלהם, אנחנו לא נבחר אלגוריתם אחד, אנחנו נעשה ensemble, כן? אנחנו נעשה שילוב של אלגוריתמים, כן? כל אחד עם המודל שלו, ועם משקל. אנחנו ניתן לכל אחד משקל, וככה נגיע לפתרון אופטימלי. כן? זה משהו מאוד חזק, לפחות פוטנציאלית, זה משהו מאוד חזק. כן? פה, בשקף הזה, אני מתאר שמה שהם עשו זה כל כך חזק, שהייתה איזושהי תחרות לפני כמה שנים, שהם ממש זכו ברוב הבעיות שהיו בתחרות. כן? זה באמת מאוד מאוד חזק. פה יש דוגמה של קוד. כן? למי שהיכה לזה, עכשיו אני לא מכיר אתכם, אני לא יודע כמה מכם באמת מלכלכים את הידיים, אבל סוף סוף יש לנו קטע קוד. כן? זה סך הכל איך אנחנו מפעילים את המנוע של האוטו-sklearn. כן, דבר ראשון שאתם רואים למעלה, זה החלוקה של הנתונים שלנו בין train וטסט, שזה משהו סטנדרטי, כן, כל פעם שאנחנו הולכים ללמוד איזשהו מודל. בשורה השנייה, כאן אני בונה את הקלאסיפייר, כן, ותשימו לב, אני חושב זה הדבר הכי מעניין, כאילו, בהשוואה לדברים הקלאסיים, זה שהפרמטר פה זה כמה זמן אני רוצה לערוץ. כן, a time left for this task. כן, זה ממש בשניות כמה זמן אני רוצה לערוץ. כן, במקרה הזה הפרמטר הוא שעה. וזה מחיר. זה מחיר שאנחנו מוכנים לשלם. אנחנו כאן אומרים למנוע, תשמע, תעשה לי אופטימיזציה, לפי הנתונים האלה, אני נותן רק את הנתונים. אני לא נותן שום רמז איזה אלגוריתם. קח את הנתונים, יש לך X, יש לך Y, תרוץ שעה. תביא לי את התוצאה הכי טובה שאתה יכול להשיג אחרי שעה. בוא נראה מה אתה יכול להביא לי, כן? וכל השאר זה בדיוק קוד, כמו שאנחנו היינו משתמשים בכל אלגוריתם אחר. כן? אין שום הבדל. כן? אז אני עשיתי כמה הרצות לניסיון. שוב, אני לא השתמשתי בזה ברמת פרודקשן, כן? לא הגענו להשתמש בזה ברמת פרודקשן, אבל עשינו ניסויים, כן? זה אחד מהתוצאות שאני קיבלתי, כן? באחד מהבדיקות שאני עשיתי, יש פה מלא פרמטרים, כן? אבל מה שחשוב זה יש פה איזשהו מודל של Random Forest, שקיבל משקל 52 אחוז, 0.52 מתוך 1. אז בתוצאה של ההרצה הזו, אני קיבלתי שיש לי מודל Random Forest עם הפרמטרים האלה, עם משקל של 52. ולאותה הרצה, אני קיבלתי מודל באותו ensemble, כן, KNN עם 0.2. אוקיי? אז בעצם, בהרצאה הזו, אני קיבלתי עוד מודלים, כי אני מביא לכם רק את שני אלה לדוגמה. כן, אז אני קיבלתי הרבה מודלים שונים, עם פרמטרים שונים, וכל אחד עם המשקל שלו. ולפי ההרצאה של המנוע, זה מה שנתן את התוצאה הטובה ביותר. כן? עכשיו, כמה הזמן משפיע? כן? כמה הזמן משפיע על התוצאה? אז יש לי פה תוצאה של שתי הרצות, שוב, זה רק דוגמה, כן? הפרמטר הכי חשוב, המטריקה פה הכי חשוב, הכי חשובה, זה ה-OC, כן? זה ה-AUC, זה ה-Area Under the Curve, ואתם רואים שאני הרסתי 20 דקות
אני קיבלתי AUC של 61, ושנהרסתי שעה, הוא עלה ל-72. שוב, זה בדיוק אותם נתונים, כן, אותו קלט, אני רק הרסתי את המנוע פי שלוש זמן. כן, אז היה פה שיפור משמעותי בתוצאה, כן, מבחינת ה-AUC. אבל לא תמיד, כשאנחנו מוסיפים זמן, אנחנו מקבלים תוצאה טובה יותר. כן, זה, יש בעיה ידועה ב-machine learning, שזה בעיית ה-overfitting. כן, overfitting קורה כשאנחנו בונים מודל שהוא טוב מדי בשביל ה-train data, כן, בשביל הנתונים שהוא למד עליהם, אבל לא דווקא בשביל נתונים אחרים. ואתם רואים פה שאני הכפלתי את הזמן ללימוד, או הזמן הרצה, יותר נכון להגיד, שאני הכפלתי מ-60 דקות לשעתיים, אני כבר לא הצלחתי לשפר את התוצאות, זה אפילו תוצאות יותר גרועות, כן? אז היה פה overfitting. האם זה תמיד יהיה טוב, יותר טוב מאלגוריתם רגיל? אז התשובה היא שלא, כן? לא תמיד ה-AutoML יהיה יותר טוב מאלגוריתם רגיל. כן? אני מראה לכם פה השוואה של AutoML, שהרס אותו שעה עם אלגוריתם סטנדרטי של XGBoost, כן? ואני קיבלתי תוצאות כמעט זהות. כן? אז במקרה הזה, ה-AutoML לא היה יותר טוב מ-XGBoost על הדאטה סט הזה ספציפית של הדוגמה הזו, אבל בדוגמה אחרת, כן? עוד פעם עשיתי אותה השוואה, ה-AutoML 60 דקות עם ה-XGBoost, ופה ה-AutoML היה הרבה יותר טוב. כן? אז האם ה-AutoML יצליח להיות יותר חכם מאלגוריתם פשוט, בלי טיונינג, זה תלוי כנראה בדאטה סט, כן? תלוי כמה בעיה קשה. בעיות יותר קשות, אני מניח, יש יותר פוטנציאל. עוד משהו שיכול להשפיע זה האיזון, במקרה הזה של binary classification, בין פוזיטיב ונגטיב סמפלס, כן, בדוגמאות חיוביות ושליליות, אז כמו שאנחנו מצפים שהדאטה סט הוא לא מאוזן, אז הבעיה יותר קשה. כן? זה רק דוגמה, זה, אין פה שום הפתעה. בואו נדבר עכשיו על המנוע השני, קוראים לו טיפוט, ויש לו גישה אחרת לגמרי, כן? אם הקודם היה מבוסס על Bayesian Optimization, הטיפוט הוא מבוסס על אלגוריתמים גנטיים. כן? אלגוריתמים גנטיים זה נושא שאני מאוד אוהב, במקרה זה הנושא המחקר שלי שאני עשיתי תואר שלישי באוניברסיטה העברית, שאני לא סיימתי, אני התחלתי תואר שלישי ולא סיימתי, אבל זה נושא שאני מאוד אוהב. אז מה הרעיון של טיפוט? כן, במקום לחפש במרחב, בשיטה של Bayesian Optimization, אתה מחפש בעזרה של, בשיטה של אלגוריתם גנטיים. רגע, אני רואה שפה היו כמה שאלות שאני פספסתי. אני אתייחס לשאלות שאני פספסתי. אז הייתה השאלה של ולדימיר. ולדימיר, המצגת הזו נמצאת בסליידשר. אני אבקש מרומן ההאקר לשתף את הקישור לסליידשר. והייתה השאלה של אור, שאנחנו מוסיפים יותר זמן, האם הוא מבלה יותר זמן בלמידה של כל מודל, או הוא מחפש יותר. אז יש דרך לכוון את זה. כן, יש דרך לכוון איך לחלק את הזמן, האם אנחנו רוצים לחלק את הזמן בחיפוש, נגיד, לרוחב או לעומק. כן, יש דרכים לעשות את זה. טוב, סליחה, חזרה לטיפות. אז בטיפות משתמשים באלגוריתם גנטיים, אז יש רעיון דומה, כן, שהקומבינציות השונות יהיו הפריטים באוכלוסייה, כן? והפרמטרים שלנו יהיו גודל האוכלוסייה ומספר הדורות.
כן, עכשיו, לאנשים שהם לא מומחים, שאין להם רקע באלגוריתם גנטיים, אני אעשה קצת תזכורת. איך עובד אלגוריתם גנטיים? כן, באופן מאוד כללי. אז הרעיון זה שאנחנו מתחילים מאיזושהי אוכלוסייה, שזה בדרך כלל אוכלוסייה של פתרונות, כן? במקרה שלנו, האוכלוסייה זה קומבינציות של פרמטרים, כן? כל פריט באוכלוסייה זה איזושהי קומבינציה של פרמטרים. אנחנו עושים אבלואציה לאוכלוסייה הזו, זאת אומרת, עבור כל אחד מהפריטים באוכלוסייה, אנחנו מחשבים את פונקציה מטרה, כן? במקרה שלנו, אנחנו נחשב איזושהי מטריקה, כמו ה-AUC. אחרי שאנחנו מחשבים את זה, על כל הפריטים באוכלוסייה, אנחנו נבחר את הפריטים הטובים ביותר, כן? או הפריטים שלפי פונקציה מטרה, קיבלו את הערכים הגבוהים ביותר, ואנחנו ניצור מהם פריטים חדשים, על ידי שתי פעולות, כן? זה שתי הפעולות הקלאסיות של אלגוריתם גנטיים. פעולה אחת נקראת crossover, שזה לקחת שני פריטים ולעשות מהם איזושהי קומבינציה וליצור פריט חדש. זה הפעולה של ה-crossover, זה כמו זיווג ממש בין שני פריטים באוכלוסייה. והפעולה השנייה נקראת מוטציה. כן, אנחנו ניקח אחד מהפריטים הטובים ונעשה לו איזושהי מוטציה קטנה, בכוונה שהמוטציה הזו גם תהיה טובה. אז אנחנו מרכיבים אוכלוסייה חדשה. האוכלוסייה החדשה הזו מורכבת משלושה סוגים של פריטים. יש הפריטים המוצלחים ביותר שהיו באוכלוסייה המקורית, יש הפריטים החדשים שהם תוצאה של הקרוסאובר, ויש הפריטים החדשים שהם תוצאה של מוטציות. כן? ואפשר לשחק עם כמה אחוזים מכל אחד אנחנו רוצים. כן, בנינו אוכלוסייה חדשה, אנחנו חוזרים עוד איטרציה, עושים אבלואציה לאוכלוסייה החדשה, מקבלים עוד פעם את התוצאות, ואז עוד פעם עושים crossover, mutation ועוד אוכלוסייה. כן, וככה במעגלים, בכל דור, אנחנו מקבלים אוכלוסייה עם פריטים שהם יותר חזקים מהאוכלוסייה הקודמת. כן? ותלוי בתכונות של המרחב שאנחנו מחפשים, תהיה התכנסות מהירה יותר או איטית יותר. כן? המהירות של ההתכנסות פה מאוד תלויה בגודל המרחב ובתכונות של המרחב. כן? זהו. אז זה השיטה בגדול של האלגוריתם הגנטיים, באופן מאוד כללי. ואז במקרה שלנו, בטיפות, הפריטים באוכלוסייה זה קומבינציה של פרמטרים שבעזרתם אנחנו נבנה מודל ונחשב את התוצאות של המודל. ויש פה סימולציה. כן? אתם רואים פה גם קוד וגם אנימציה, שזה רץ. כן? אוקיי? והתוצאה זה משהו מאוד נחמד בטיפות, התוצאה זה, הנה, זה רץ עוד פעם. כן, למי שפספס, אתם יכולים לעקוב עוד פעם על ההרצה. כן, התוצאה של טיפות זה קוד פייתון. כן, אם במנוע הקודם אנחנו קיבלנו כתוצאה אובייקטים עם ערכים לשדות, בטיפות אנחנו מקבלים כפלט קוד פייתון. כן, שאתה יכול לעשות לו אימפורט למערכת שלך. כן, זה משהו מאוד נחמד. אני באופן אישי מאוד אוהב את הקונספט הזה של מנוע שמייצר לך קוד, כן, שאתה יכול לעשות לו אימפורט. זהו, אז זה טיפות. עכשיו, כמה שאלות. האם אנחנו באמת יכולים להוציא AutoML מסביבת המעבדה לפרודקשן? אין לי תשובה על זה, כן, אני רק... אפשר שאלה לפני כן? כן, בבקשה. באלגוריתם הגנטיים,
איך אתה, איך אתה צריך להכניס לו איזושהי פונקציית מטרה, כאילו הפונקציה שאליה הוא ירצה להתכנס? כן. לא ראיתי שהכנסת משהו כזה. כן, אז, אז הפונקציה מטרה פה תהיה, לדוגמה, ה-AUC, כן? נגיד, נגיד ש... יש לי כמובן איזשהו דאטה סט, כן? יש לי איזשהו דאטה סט קבוע שאני משתמש בו, כן? הפריטים פה באוכלוסייה זה הקומבינציה של הפרמטרים שבעזרתם עם הדאטה סט אני אבנה מודל, והפונקציה מטרה זה איזושהי מטריקה או איזשהו קומבינציה של מטריקות, כן? אז יכול להיות ה-AUC, לדוגמה, או יכול להיות מטריקה אחרת, תלוי בסוג הבעיה שאתה, פותר. לא, אני מתכוון שלא ראיתי שאתה מכניס את זה כחלק מהפרמטרים. בקוד? כן. סליחה, בוא נראה. כן, נכון, אתה, צודק, בקוד הקודם, פה אני לא הכנסתי את, זה. בעצם זה לא, קוד שאני כתבתי, כן? זה קוד שאני מצאתי, אנימציה זו, אני לקחתי מאיזשהו אתר, אבל אתה צודק, בקוד הזה שאנחנו רואים, אנחנו לא רואים את ההגדרה של המטריקה, שלפיה עושים את הפונקציה מטרה של ה... של האלגוריתם הגנטי, אז יכול, אני לא יודע להגיד לך אם במקרה הזה יש איזשהו דיפולט. אני מניח שיש איזשהו דיפולט במקרה הזה, כן? בגלל שזה לא אקספליסיט. כן? חיים, יש פה שאלות. כן. יש עוד שאלות? רגע, אני אסתכל בצ'אט. כן. אתה רוצה, אני יכול להקריא. או לצורך חיסכון במשאבים, האם ישנה דרך להגדיר רשימת שיטות המעוניינים שמעוניינים לבדוק, במקום לעבוד בכל האלגוריתמים האפשריים? כן, כן. אז אני לא ניסיתי לעשות את זה, כן, במשחקים שלי אני לא שיחקתי עם האופציה הזו, אבל אני חושב שכן, שיש אפשרות לתת רשימה של מה אתה רוצה, איזה אלגוריתם לנסות. כי באמת יש דברים שיכול להיות שהם לא רלוונטיים, ויכול להיות גם שיש לך את הסיבות משלך שאתה לא רוצה אפילו לנסות אותם. בסדר? טוב, אז רגע, אני אחזור לשקף שלי עם השאלות שלי, כן? אז יש פה שאלה שאני מעלה אותה, כן, האם נצליח להביא את זה לפרודקשן? זה לא, יש פה כמה דברים שהם לא טריוויאליים. כן, לדוגמה, אנחנו ראינו שב-Auto-sklearn, התוצאה זה ensemble של מודלים. כן, ואז אם אנחנו שמים את זה בפרודקשן, זאת אומרת שאנחנו צריכים על כל מקרה, על כל אירוע, להפעיל את כל המודלים. אז יש לזה הרבה השפעות. כן, יש לזה השפעות על עלות בפרודקשן, יש לזה השפעות על זיכרון, יש לזה השפעות על כמה כוח חישוב אתה צריך, יש לזה השפעות על latency, כן? אז יש דברים שמאוד יפים במעבדה, אבל לא בטוח שזה קל להביא את זה לפרודקשן. עוד שאלה, זה לגבי דאטה סטים גדולים, כן? אני עשיתי הרצות בניסיונות שלי, כן? עם דאטה סטים יחסית קטנים, כן? אני באופן אישי לא בדקתי דאטה סטים של מיליונים של איבנטים, כדי לבדוק איך זה משפיע. ואני חושב שבסופו של דבר אנחנו צריכים פתרונות שהם אינקרימנטליים. זה הדעה שלי אישית, שהתחום הזה של AutoML הוא צריך ללכת לכיוון של פתרונות אינקרימנטליים, שהמודל הקודם הוא קלט כדי ליצור את המודל החדש. אני אדלג על השקף הזה. כן, יש פה קצת כמה רעיונות לסיכום. אני באופן אישי לא חושש שאוטומטד משין לרנינג יכול להחליף את הדאטה סיינטיסט,
כן, אני לא חושב שיש סכנה כזו שהדאטה סיינטיסט יאבד את המקום עבודה שלו. אני כן חושב שזה יאפשר לאותו בן אדם ליצור יותר מודלים בפחות זמן, עם איכות גבוהה יותר. כן, זה נכון לבן אדם שעובד באופן בודד, או גם לצוות, כן? אם אנחנו מדברים על צוות של דאטה סיינטיסט, אז זה יכול באמת להשפיע על התפוקה שלהם, וגם על האיכות של התוצאות. אני חושב שזה יכול לגמור אולי עם התופעה של המודל של ה-good enough, כן? אנחנו בונים איזשהו מודל, ואנחנו מרוצים מהתוצאה ומשתמשים בו, כן, אני חושב שהשיטה של ה-AutoML תאפשר לנו לבדוק כל מיני פרמטרים שכרגע אנחנו לא בודקים. אז במילים אחרות, לפי הרעיון הזה, היתרון הגדול זה לא לחסוך זמן, כן? כי כבר עכשיו רוב הצוותים של Data Science מצליחים לעשות את העבודה שלהם. הרעיון זה באותו זמן לנסות דברים שכרגע אנחנו לא מנסים. כן, אני חושב שיש משהו שהוא משותף היום לכל החברות שעובדות עם Machine Learning, שיש הרבה דברים שאנחנו רוצים לנסות, ואין לנו מספיק זמן כדי לנסות, אז יכול להיות שבעזרת Automated Machine Learning יהיה לנו את הזמן לנסות. יש פה שאלה של תמרה. אז התשובה, תמרה, את שואלת אם אנחנו יכולים לעשות grid search עם אלגוריתמים חדשים, זה מאוד תלוי במנוע. כן, לדוגמה ב-Auto-sklearn, כמו שדוע לי, מאוד קשה להוסיף אלגוריתמים חדשים, חוץ מאלגוריתמים שהוא מאוד מכיר. בטיפות אני לא יודע, אז זה מאוד תלוי במנוע אם יש את האפשרות הזו של להוסיף אלגוריתמים חדשים חוץ מאלה שהוא כבר מכיר. בסדר? אז טוב, בעצם אנחנו כבר חורגים קצת מהזמן שלנו המקורי. אני רוצה לסיים. כמו שאמרתי, יש פה חלק מהרפרנסים שנשתמשתי במחקר הזה. כמו שאמרתי בהתחלה, אני לא מומחה ב-Automated Machine Learning, אני עשיתי מחקר, והמצגת הזו זה בעצם התוצאה של המחקר, שאני משתף אתכם. והשקפים האלה נמצאים בסליידשר. כן, אתם תוכלו, אני אבקש מרומן לשלוח לכם, ואתם גם יכולים לחפש בסליידשר את החשבון שלי שם, ותמצאו את זה. אתם גם מוזמנים, מי שיחצה להתחבר אליי בלינקדין, אני אשמח מאוד, יכול להיות שבהמשך אנחנו נוכל גם לדון על עוד נושאים קשורים לזה. חיים, תודה רבה. אם יש פה למישהו שאלות שרוצים לשאול, זה הזמן. ואם אין, אז אנחנו נוציא מייל סיכום עם הלינק להקלטה ולינק למצגת ולינק לחיים בלינקדאין. ותודה רבה לכולם. אז תודה רבה לכולם, תודה שבאתם, אני שמח להיות אתכם פה היום, נפגש בשמחות. תודה רבה, חיים. הרצאה מצוין. תודה רבה.